אופן הסימון. הדבקת המדבקה תהיה על משטח יבש. לאחר מכן יש להדביק את המדבקה מלמעלה למטה ולהדקה היטב על הכלי. צביעת הכלי תהיה עם כפפות וספוג. יש לטבול את הספוג בשכבה דקה של צבע. כיתוב ייעשה בשבלונה בלבד. בסימון רגיל של כלי חלוקה יש להשתמש בסלוטייפ על מנת לשמור על קו ישר. הורדת הצבע תתבצע על ידי מסיר שומנים או משייפת. חשוב לזכור, מכלי פלסטיק מחוספס לא ניתן להוריד את הצבע. רבנות אוגדת איו"ש, לגוף ולנשמה.